נטע שלום, ברגהאוס, שמחה ממש להיות פה. איזה כיף לארח אותך, נטע קומורניק. נטע את נטע. איזה כיף, איזה כיף שבחרת לארח אותי, ממש וואי, הכי משמח, שמחה. גם אני שמחה על ההזדמנות ממש ממש, ככה להכיר אותך יותר לעומק כיף. ואת העשייה שלך. אז אני קצת אספר לפני זה, שאני מתרגשת ככה לארח אותך, ואת קצת על הרקע שלך עם הכשרה ותואר שני בתחומי אומנות, טיפול, חינוך ולדורף וחינוך יער, בעלת סטודיו יער לאומנות. ציירת ומאיירת, ומנחת ציור בר, שזה ציור בשטח טבעי, מנחת שפת הציפורים, מורה לציור, וממייסדי בית החינוך ילקוט הרועים, בית ספר יער בצפון הגולן. אז ממש ככה, את משלבת המון המון תחומים, גם אמנות, גם חינוך, גם טבע, ומעניין אותי ככה לשמוע מה היה הקליק הראשוני שהוביל אותך לשלב את כל העולמות האלה ביחד. תודה, נטוש. דבר ראשון, ממש משמח להיות כאן ולהיות מרואיינת בידייך הטובות. אני גם לומדת ממך הרבה, אז זו ממש זכות גדולה כאילו לשתף פעולה בדבר הזה. אמ, הקליק הראשוני שלי לציור בטבע, אני חושבת היה מאז שאני זוכרת את עצמי, אני מאוד מאוד אהבתי ליצור בטבע. אני חושבת שאחד הדברים אולי כשאנשים שואלים אותי כזה, מתי זה התחיל? אז אני אוהבת להגיד שזה פשוט התחיל ולא הפסיק. כאילו יש אנשים שזה פשוט מין מפסיק להם באיזשהו שלב, אולי כי מישהו אמר להם משהו, אולי כי פשוט עברו למשהו אחר, אצלי זה פשוט התחיל ולא הפסיק. והאמת שבאיזשהו שלב הייתה הפסקונת קטנה שהייתי צריכה כנראה בשביל להתארגן על עצמי ולהבין שזה הדבר שאני הכי רוצה לעשות. אבל בגדול כן, כאילו גדלתי בחיפה במקום שהוא ליד חוף, כאילו ליד ואדי שמוביל לחוף. והייתי יכולה לצאת מהבית ולצאת לטבע, וזיכרונות שלי של לשכב כזה בשדה מלא פרחים באמצע עיר, ולמרות זאת, ולאהוב מאוד ליצור ולצייר בהשראת הטבע. אמ, ובאיזשהו שלב בנערות שלי קרה משהו מאוד מאוד מיוחד, שבעצם הייתה לי זכות שהייתה לי מורה מאוד מאוד טובה לציור, לאומנות, שבעצם היותה אה, פשוט האירה לי את הדרך ואמרה לי, את עושה משהו שכדאי לך להמשיך איתו. ואני חושבת שזה, בשביל אנשי חינוך, אני תמיד אוהבת לספר את זה, כי יש שם משהו שהוא כל כך משמעותי לנערה או לילד שרואים אותך ואומרים לך, וואלה, אתה על המסלול, אתה במקום מאוד מעניין, תמשיך להתעניין, תמשיכי להתעניין. ואני לא יודעת אם לספר את זה עכשיו, או כבר כשנגיע לרעיון שלנו, כאילו, אולי נרחיב על זה בהמשך. אבל בעצם משם התחילה הדרך, ובאמת בזכות אותה מורה גם אחר כך המשכתי ללמוד איור וציור טבע אז ולעשות את אני זה אשמח היום. ככה באמת לשמוע ממך, את מספרת בעצם על הדבר הזה שהמורה לאומנות כזה חידדה לך שהוא הדבר שלה, והתחושה שלך בתור ילדה שמאוד מאוד אהבה את השהייה בטבע והרגשת מאוד נעים בטבע, ואני מניחה שגם היית קצת יוצרת בטבע, ויש המון אנשים שככה החיבור לטבע הוא אחד התחביבים שלהם. אבל אצלך זה כבר עבר, זאת אומרת, לקחת את זה צעד אחד קדימה. ומתי, איפה בדרך בעצם הבנת שהחיבור לטבע הוא לא רק תחביב, ואת ככה ממש רוצה לשלב אותו כחלק מהעשייה שלך באומנות, העשייה החינוכית שלך. ספרי לנו קצת איך זה התהווה. כן, אז אני חושבת שבאמת הרבה שנים לקחתי את זה כאילו ראיתי את זה כמין תחביב באמת, או כמין משהו שאני אוהבת לעשות, אבל הוא כאילו חלק מהדרך שלי, אבל הוא לא הדבר. אמ, ואני חושבת השינוי הגדול קרה זה כשהפסקתי באיזשהו מקום להקשיב
לקולות מבחוץ, הייתי בת איזה 20 ומשהו, וכזה היה הרבה קולות כאלה של תואר, ושאת צריכה משהו רציני בחיים, או משהו כזה. והקשבתי להם, זאת אומרת, הלכתי, עשיתי תואר ראשון, עשיתי תואר שני, והחדרים הסגורים, והאווירה של, שאני לא פוסלת את זה בכלל, זה נהדר, יש אנשים שזה מה שהם צריכים, כאילו שזה מה שהם רוצים, אבל לי זה היה מאוד מייבש, וברגע שהבנתי שאני פשוט רוצה להיות בטבע וליצור, למרות למרות קולות מבחוץ שהם נורא כזה, אמ, שאני פשוט לקחתי אותם, כאילו חשבתי, אוקיי, אם אני לא אלך כמו כולם, אז אולי, לא יודעת מה, לא יהיה לי פרנסה, לא יהיה לי כל מיני דברים כאלה, פשוט עצרתי את זה הכל, בעזרת אנשים מאוד טובים שאמרו לי גם באיזשהו מקום, עזרו לי להבין שמותר לעצור הכל, אפשר לעצור הכל, ובערך בגיל 26-7, עצרתי הכל ל4 חודשים ויצאתי לצייר בטבע יום-יום, ושם בעצם אמ, התחלתי להקשיב לעצמי, לסביבה, לציפורים. כשהתיישבתי לצייר, אני עדיין גרה פה בטבעון מאז, אמ, כבר 10 שנים תכף, ובעצם כשהתיישבתי שם, פתאום קלטתי שאני לא לבד, כאילו, אומנם התיישבתי לבד, והוצאתי את הצבעים שלי, והוצאתי את המחברת, והתחלתי לצייר ולהקשיב ולהיות בתוך העונה, זה היה מין סוג של סתיו כזה חורף, ופתאום מהסבך יצאה ציפור קטנה. עכשיו, אני תמיד אהבתי ציפורים, ו... ובכל מקום שהלכתי תמיד התעניינתי בהם. אבל אף פעם בעצם, אני חושבת, עד אותו הרגע לא ממש חזרתי בדיוק לאותו מקום כל יום. ופה ממש חזרתי בדיוק לאותו מקום כל יום, במשך 4 חודשים, והתיישבתי שם, הייתי יושבת שם לצייר בבקרים, וגם אחרי הצהריים. ופתאום יצא מהסבך ציפור קטנה עם חזה אדום, ועם עין כזו גדולה, עיניים כאלה גדולות ושחורות, חזה אדמדם קטמטם כזה, ונהייתה ממש חלק מהישיבה, כמו לשבת עם חברה טובה כזאת, היא מוציאה את הדברים, אתה יוצאת מהסבך ומתחילה לידי את ענייניה. ואמרתי, וואו, כאילו, אני עד עכשיו ציירתי בחוץ, ו... ולא ראיתי את האפשרות הזאת שיהיו לי יחסים עם מי שחי סביבי. וואו. אמ, כן, דרך הציור, גם דרך הציור, גם ציירתי אותה, גם כאילו בעצם אספתי, הייתי גם מציירת, אני אוהבת מאוד לצייר על חומרי טבע, קליפות, צללים, רגע, אז חכי, אספתי, חכי, אני עוד רגע מחזירה אותנו למשהו כן, ממש מיוחד שסיפרת עכשיו. בעצם, כן, הרבה פעמים כשאנחנו יוצאים לטבע, אז אנחנו יוצאים לאיזשהו טיול, או לשהייה משותפת עם חברים, הרבה פעמים זה כל מיני מסלולים, ואנחנו דווקא מחפשים כל פעם ללכת למסלול חדש כדי להכיר עוד מקומות, ולראות עוד דברים, ולגוון לנו את הנופים. ואת בעצם נותנת לנו פה השראה על דרך אחרת להיפגש עם הטבע, ובעצם את ההיבט הזה של להעמיק היכרות עם מקום ספציפי. ובמקום ללכת ולשוטט במקומות מגוונים, לחזור יום אחרי יום לאותו המקום, ואם אני מבינה נכון, אז אפילו באותו המרחב, ממש לאותה נקודה שישבת בה, כזה סוג של פינת ישיבה, ושמתוך החזרתיות הזאת, אז באמת התחלת להכיר יותר לעומק, גם את הציפור המקסימה, והייתי שמחה שקצת תשתפי אותנו, כאילו הדבר הזה, התרגול הזה בעצם, שאנחנו קוראים לו פינת ישיבה, קצת תספרי לנו עליו, ובאמת מה ההזדמנויות שקורות לנו שם, כי זה דבר שהוא מדהים. מאוד יוצא דופן ומיוחד. אז כן, זו שאלה טובה אם ידעתי על התרגול הזה מראש ובגלל זה עשיתי את זה, או פשוט באופן אינטואיטיבי, אני לא בדיוק זוכרת. יכול להיות שכבר מישהו סיפר לי שזה משהו ששווה לעשות,
אבל אני רגע אסביר על זה. זה בעצם תרגול שבהרבה אופנים מאפשר לנו להתחבר למקום שבו אנחנו חיים בצורה מאוד עמוקה. בעצם זה אומר, אנחנו קוראים לזה פינת ישיבה, אני קוראת לזה פינת ישיבה, וגם בארגון שפת הציפורים שאני חלק ממנו, ואולי נרחיב עליו קצת בהמשך, אבל מי שמתעניין ארגון שפת הציפורים יכול גם לכתוב בגוגל, בזה, ולהגיע ולקרוא. אבל בעצם התרגול הזה זה תרגול של לבחור מקום בטבע שאליו חוזרים באופן אפשר יומיומי, עדיף יומיומי, אפשר גם שבועי, כאילו כמה פעמים בשבוע, עדיף ל-20 דקות או יותר. עכשיו, מה ש... מה שנפלא בתרגול הזה זה שבעצם גם כל הזמן, אני חושבת שאני עושה אותו כבר 9 שנים באותה נקודה, ואין יום שבו אני לא לומדת משהו חדש. זה פשוט מופלא. כאילו, זה פשוט מופלא להגיע לאותו מקום ולראות את העונות משתנות, וכל עונה מביאה איתה דברים אחרים, בכל שנה גם מביאה איתה דברים אחרים, כל רגע מביא איתה דברים אחרים. זה להיות בנוכחות הזו ברגע, אמ, זה, זה פלא, פשוט תעשו את זה ואז תגלו. מה שמדהים זה גם שבעצם גם תרבויות, זה מגיע בעצם מתרבויות עתיקות, התרגול הזה, או הסוג של אפשרות הזו להתחבר לטבע, פינות עוצמה כאלה, ש, אם מדברים על זה, גם קרלוס קסטנדה מדבר על זה, בקיצור יש על זה הרבה, אפשר לקרוא על זה הרבה, וגם ג'ון יאנג. ו, וגם באופן כאילו ספציפי לתרגול שאני עושה ולתחום שאני מגיעה ממנו באומנות, אז לאורך, היה בהיסטוריה של האומנות תקופה של האימפרסיוניסטים שבעצם היו עושים את זה. אני חושבת שזה גם נתן לי השראה. פשוט חוזרים לאותה נקודה ומציירים את אותה ערימת קש יום אחרי יום, באותה שעה ובאותו, כאילו, ו... ולראות את האור ומה הוא עושה לדברים, ולראות בעצם את ההשתנות, ולחקור, פשוט להיות בסוג של מחקר של התבוננות ושל היכרות עם הסביבה. אז זה מגיע מהרבה תחומים, וזה כאילו השתלב אצלי, זה מגיע גם מהתחום של חיבור לטבע באמת, ואפשרות להכיר יותר טוב את מי חי סביבנו, ואת איזה יצורים באים בכל עונה, ומה קורה לעצים בכל עונה. וזה גם מדהים, מגיע מתחום האומנות, כאילו, וזה השתלב אצלי בצורה נורא נורא טובה. מדהים. זה זה נשמע שילוב ממש ממש מקסים. ואני רוצה לשאול אותך, בתור מי שגם ממש, גם מאוד אוהבת לבלות בטבע, וגם מנחה סדנאות של חיבור עמוק לטבע, ובאמת יש המון דרכים לצאת ולהיפגש עם בעלי החיים והיצורים החיים שסביבנו. ואת מציעה לנו גם את השהייה בחוץ, בשילוב בעצם עם היכולת הזאת להתבונן ולאייר או לצייר את מה שאנחנו רואים מסביב. ורוצה לשאול אותך, אני מאלה למרות שמאוד אוהבת לצייר, אבל הרמת ציור שלי נשארה, היום יש לי כבר 2 ילדים, בני 8 ו-12, הם כבר מציירים יותר יפה ממני. וככה רוצה לשאול אותך, זה מצד אחד נשמע ממש קסום, לשבת בטבע ולצייר את מה שאני רואה מולי, ומצד שני, אם את חושבת שזה משהו שמתאים לכל אחד, זאת אומרת, איפה, ככה אם את יכולה קצת לשתף אם זה משהו שאני צריכה להיות ציירת כן. ממש טובה בשבילו, או זה בסדר כזה רגע לתת לעצמי הזדמנות, גם אם אני לא הציירת הכי טובה בעולם. זו שאלה ממש ממש טובה, ואני חושבת שגם אני אגיד, זה אולי נשמע קצת מוזר, אבל אני אגיד שאני לא מאמינה שיש באמת מישהו שמצייר, אמ, שמרוצה מרמת הציור שלו. כאילו אמנים, גם הכי, אה, תמיד יש לאן עוד לשאוף. אני לא חושבת שזה כאילו נראה שאנשים שמציירים, אז הם מרוצים מרמת הציור שלהם.
אבל זה לאו דווקא ככה, וזה, אני גם, בוא נגיד, אם אני יוצאת לצייר עם מחשבה על מה יצא לי, אז אני בעצם נשארת עסוקה בעצמי, ו, ולא מאפשרת לעצמי להסתכל ולהתבונן ולהיות עם מה שיש. אז כי אני כל הזמן עסוקה במה יוצא לי, במקום, וואו, כאילו, אוקיי, יש פה עכשיו לידי עץ בדיוק בשלכת, מה קורה איתו, כן? אז אני חושבת שכל הזמן לעשות את המעבר הזה בין להישאר בתוך הבועה של עצמי, שזה גם ככה משהו שאנחנו יוצאים החוצה ורוצים להתחבר לטבע, אז אנחנו רוצים רגע לצאת מתוך עצמנו ולהיות באמת עם מי שמסביבנו. אז הרבה פעמים כשאני יוצאת, אני אומרת לעצמי, כאילו, אין טעם עכשיו להתעסק במה יצא לי, אלא יותר בלהיות. ו... ועצם ההתבוננות היא כבר, אמ, עצם ההתבוננות היא כאילו המתנה. זאת אומרת, זה לא משנה בסוף מה יצא מזה, אלא עצם זה שהתבוננתי. והאמת שיש לי סיפור ממש חמוד, וגם אני יכולה להראות אולי כמה דברים שקשורים אליו. יאללה, כי ממש ממש נשמח לשמוע. בכיף, כי לפני כמה שנים בעצם חזרתי מכמה ימים בחוץ, כמה ימים בטבע, בהתכנסות שפת הציפורים, והגעתי הביתה ועל העץ בכניסה לבית שלי קלטתי שיש ציפור שחורה, קוראים לה שחרור, שחורה אפורה כזו, והוא היה מאוד, היה לו מקור כתום, והוא היה מאוד כזה פעיל ותזזיתי, ובעצם אמ, שר, אבל גם מנסה, לא יודעת, זה היה נראה שהוא בתוך איזה משהו, הוא ממש בפתח של הבית שלו. עכשיו, לרוב שחרורים הם ציפורים שנמצאות כמעט, כאילו, באזור שלנו, באזור של טבעון או בצפון, הן נמצאות במלא מקומות, נכון? הם כאילו, ציפור כזאת היא מהמם. כאילו פשוטה. אמ, אבל החלטתי שאם הוא פה ליד הבית שלי והוא כאילו שכן, אז שווה להגיד לו רגע שלום ולהתבונן עליו. התיישבתי להתבונן עליו, ולמרבה הפתעתי גיליתי שהוא לא שחרור ככל השחרורים, או אולי שאין שחרור ככל השחרורים כמו שאין אדם ככל הבני האדם. זאת אומרת, כל אחד מיוחד. ולשחרור הזה היו כמה כתמים לבנים בפנים, פשוט כי התבוננתי עליו. ואת האמת שניסיתי גם לצייר אותו, אז פתאום זה נגלה לי. כאילו כשניסיתי לצייר אותו, אולי אני אפילו יכולה להראות, אני אעשה איזשהו שיתוף מסך של מעולה. אותו שחרור. הנה. אז רגע, אלך לפעם הראשונה שפגשתי אותו, זה נראה לי, פה רואים עכשיו, הנה, בדיוק. אז אפשר לראות פה שאני מנסה לעשות לו רישום כזה מהיר עם עיפרון, ובעצם תוך כדי שאני קולטת מה קורה, אני גם אוהבת בעצם הכלי שלי לתרגל את מה שאני עושה, זה נקרא יומן טבע, זה בעצם יומן שבו אני אמ, חוקרת את ההיכרות שלי עם הסביבה הטבעית, ובו אני מציירת, ובו אני כותבת, ובו אני... בעצם זה מין מקום של חיבור כזה, היומן. חיבור בין מה שאני רואה לבין מה הידיים עושות. ויש שם לפעמים, לא צריך שיהיה שם משהו יפה, יש שם לפעמים גם פשוט רישומים, ואני כותבת, ואני בעצם את מה שאני פוגשת. אז כתבתי בהתרגשות על השחרור הזה, ופתאום קלטתי שיש לו כמה כתמים לבנים, והחלטתי שאני אעשה איזשהו רישום ואני אסמן ממש איפה הכתמים, כדי שאני אדע, זאת אומרת, אם יבוא שחרור אחר אולי פתאום עם כתמים לבנים במקום אחר, זה לא אותו שחרור. ו... ואמרתי, אוקיי, אני אקרא לו בלנקו. בלנקו, למרות שהוא שחור, בלנקו זה לבן, על הכתמים הלבנים שלו. ויום למחרת, או יומיים למחרת, אני רואה שבלנקו בעצם, יש לו גם עוד מישהי שמגיעה לבלות איתו את הזמן,
הפרפרה כזאת היא חומה. אמ, והם נמצאים על העץ ממש בפתח הבית שלי, יש לי חלון כזה גדול שאני יכולה פשוט, פתחתי את החלון והם היו מטרים ספורים ממני, והיו מאוד מאוד עסוקים במה שהתחלתי להבין שהוא כינון. וזה מאוד ריגש אותי שהם בוחרים להיות שכנים שלי על אמת ולגדל את הילדים שלהם לידי, את הגוזלים שלהם. וככה עם הימים פשוט מיום ליום התיישבתי במרפסת ויכולתי לראות את הפלא הזה קורה ולדעת בדיוק מתי בלנקו מגיע, בזכות זה שציירתי אותו פעם אחת וידעתי איפה הכתמים הלבנים שלו. אז לפעמים גם היה מגיע שחרור אחר שזה לא הוא. ואני יודעת מי זה בלנקו, אני יודעת מי הוא. וזה היה נורא נורא מרגש להכיר ציפור באופן אישי ולהכיר את הרגלים שלה. וככה מיום ליום זוגתו התחילה, הם בנו את הקן וזוגתו התחילה לדגור, וזה כבר ציורים שאפשר לראות שמקודם זה רישומים כאלה מאוד מהירים, וברגע שהיא התחילה לדגור, ויכולתי פשוט לשבת לידה במרפסת, אז גם הציורים יכלו להיות עם יש יותר זמן, ואפשר מקסים. לשבת ובאמת להתבונן על איך העין שלה, אני חושבת שהעין זה הדבר שהכי הכי משך אותי כשהיא דוגרת. העין שלה היא לפעמים נרדמת ולפעמים עין פתוחה, אבל אפשר ממש להסתכל לה בעיניים. והתחושה הזאת שציפור מרגישה איתי בנוח, ציפור בר מרגישה איתי כן, זה ממש בנוח, מרגש. כינון זה דבר נורא נורא אינטימי, ובעצם זכית ממש להיות איתם ברגעים האינטימיים האלה. בדיוק. אז זה ממש. ממש, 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 ובעצם זכית להיות בקרבתם ולראות, בלי שאת מהווה שום הפרעה, כי זה היה דרך החלון, זה ממש כן, מדהים. זה אפילו, זאת אומרת, אני בדרך כלל, אם נגיד אני אפגוש ציפור ביער או במקום טבעי שהיא מקננת, אני אתפוס מרחק, אני אתן לה את המקום שלה. אני מהמם. אתן לה את הכבוד לרגע הנורא מיוחד הזה בשנה, שבעצם, כן, אבל פה הם, כאילו, הם הגיעו לקנן אצלנו, כאילו, זה כאילו היה, אנחנו ביחד, אנחנו בקומונה עכשיו, אז כאילו מקסים. אין לי דרך באמת, להתחמק מזה, אז יכולתי פשוט לשבת, ואז ברגע שהקטנים בקעו, אז זה היה בכלל גדולה, ופה אפשר לראות את המקורים שלהם מציצים ביום שהם, ביום או יום או יומיים שהם בקעו, אפשר לראות את המקורים שלהם מציצים בציורים. אמ, ואז הם כבר התחילו לגדול, ובאמת באיזשהו שלב הם פרחו. זה היה במאי 23, ועד היום אני מדי פעם, כל פעם שאני רואה איזה שחרור בגינה, אני חושבת אולי הוא קשור לזוג הזה שהכרתי. מקסים. אולי הוא חלק אז, מהמשפחה. אז אני חושבת שהחיבור, מה זה? כן, זה נורא נורא מרגש, מה שאת משתפת. בעצם כן. היכולת הזאת אז היא, אני כן, חושבת שהחיבור הזה תגידי, לא הצלחתי לשמוע לא, אותך. רציתי להגיד שזה באמת נורא מרגש לשמוע את הסיפור שלך, ושחורים יש מסביבנו כמעט בכל מקום, והרבה פעמים אנחנו מסתכלים, והם כזה חלק מהציפורים נטוש. היציבות, אנחנו לא תמיד עוצרים להתלהב בעצם מסתם שחרור. ובעצם היכולת הזאת רגע לעצור ולהיות בהתבוננות ולשים לב לפרטים הקטנים, וההתרגשות הזאת בלזהות אותו ברמת הפרט, כמו שאמרת, כמו שנפגשים עם חבר ואחר כך חברה, ואחר כך כמו שנפגשים עם משפחה, זה משהו שהוא ממש ממש מרגש. וזה כיף שאת מספרת על השחרורים, כי בעצם דווקא זה שהם בכל מקום, זאת אומרת, יש לנו בעצם הזדמנות לצאת החוצה ופשוט להכיר לעומק את השכנים והשכנות שלנו. כן, אה, אני חושבת שזה גם מחבר אותי מאוד למי שנמצא פה בגינה שהוא לאו דווקא השחרורים. זאת אומרת, זה נפתח לעוד מינים של ציפורים, היה שם גם הרבה סיפורים עם האורבנים שחיים לידי, ובעצם בעצם לפתוח את האפשרות להיות בקשר אמ, עם עם הטבע, ועם, כאילו, זאת אומרת, אנחנו מאוד רגילים, אני רגילה להתייחס לשכנים שלי, בני האדם. כן, כן, הם כאילו, אבל יש
כאילו יש מעגלים יותר רחבים מזה, ואני מאמינה שאם נהיה איתם בקשר, אז בקשר סוג של הדדי, אז גם נדע לשמור יותר טוב על מה שאנחנו אוהבים, גם נדע בעצם להכיר, כשמכירים, אז שומרים יותר טוב, אז גם יודעים מה עוזר, אז גם אפשר בעצם, כן, לעשות את החיים פה עם הטבע קצת יותר יותר מחוברים קרוב. וטובים. כן, כן, מקסים, כן. ממש. וגם איזה כיף שזה זמין לנו, שרק צריך לצאת החוצה ולהתבונן. אני כזה רוצה לשאול, וגם, אני חולקת איתך לגמרי את ההתרגשות את האיכות הזאת, שבאמת להיפגש עם הטבע כמו שנפגשים עם חבר. ואנחנו היום, אני חושבת שזכינו, ואנחנו ממש עוסקות בזה ומנחות קורסים וסדנאות, ורוצה לשאול אותך ככה, אנשים שמרגישים, היום יום שלנו של רובנו נורא נורא עמוס, אנחנו הרבה פעמים כזה במרוץ של החיים, וזה מרגיש שעכשיו לצאת לטבע או לפנות לזה זמן, זה הרבה פעמים מותרות, וזה לא משהו שהוא חלק מהיום יום. ואם יש לך ככה המלצה איך בכל זאת מי שמרגיש את עומס היום יום, אפשר לשלב בכל זאת לא לוותר על זה, וכן לשלב את החיבור הזה לטבע באופן יומיומי, שבועי, איך היית ממליצה לנו, וואי, למאזינים זו שאלה שלנו? ממש טובה. זו שאלה ממש טובה, כי יש המון המון הסחות דעת, ואני חושבת שאחד הדברים שלי עוזרים זה להבין שבכל רגע נתון סביבי יש עוד התרחשויות אני יכולה להיפתח אליהן. זאת אומרת, גם באמצע עיר סואנת, אם אני רגע עוצרת ומתבוננת, אז אני יכולה לגלות שיש שם כינונים של בזים, ויש מלא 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 דברים מעניינים שקורים. אמ, אז אני חושבת שזה פשוט להזכיר לעצמנו שזה קיים, ולעצור ולהקשיב ולהתבונן. ואני באופן אישי תמיד מחזיקה איתי גם בתיק איזשהו יומן, עיפרון. אז בכל סיטואציה שאני נמצאת, בין אם זה לחכות, או כאילו, אפשר לשלב את זה בכל כך הרבה דרכים, זה פשוט שם וזה זמין לנו, וזה, וזה, וזה מחבר אותנו הרבה יותר עמוק לאיפה שאנחנו נמצאים ולאיפה שאנחנו חיים, ולעוד אפשרויות שיש. אז זה מקסים, כאן, נטע, זה ממש כאן. מקסים. ואני רוצה לשאול אותך עכשיו אם מישהו שמע אותנו, והוא נדלק, וכן בא לו להכניס את זה יותר מהתרגולים הקטנים, אז איפה אפשר למצוא אותך? איך אפשר להתחבר לעשייה שלך וככה להיות חלק? אז אני מלמדת בארגון שפת הציפורים, ממליצה מאוד לחפש אותו באינטרנט ולמצוא חומרים על הארגון עם עוד קבוצה של אנשים נפלאים, שאנחנו שם, יש לנו, אני חושבת, 6 קורסים שנתיים, כל קורס בתחום אחר. אני מלמדת את הקורס של ציור בר, שזה בעצם השילוב של ציור וחיבור לטבע. ואפשר למצוא אותי גם באינטרנט, פשוט לכתוב נטע קומורניק ולראות גם את העבודות שלי. אני כאילו, אני משלבת הרבה ביומיום שלי בין איור לבין בעצם ללמד, להדריך. אז יש ימים שאני פשוט מאיירת בסטודיו, ויש ימים שאני מלמדת אנשים איך לעשות את זה בחוץ, בשטח. אמ, אז כל הדברים האלה כן, הם זמינים למי שרוצה ממש בשמחה. כן. יש. אז אני רוצה להגיד לך מלא מלא תודה שנפגשנו היום. כיף לי גם שאנחנו עובדות ביחד בשפת הציפורים ובכלל, וכיף ממש ההשראה שאת מחברת לנו עוד מיומנויות ואיכויות. כן. וזהו, מאחלת לנו שיהיה לנו עוד המון המון מפגשים מרגשים, גם אנושיים וגם עם הטבע מסביבנו. יש לך ככה משפט לסיכום? אני רוצה להגיד לך תודה, ולהגיד לכולם, צאו ותתחברו ותהנו, ויש שם עולם שלם בחוץ שמחכה לחיבור הזה. יש, תודה רבה. תודה.